שלום רב, מיכאל דושינסקי בפראג בשנת תשפ"ג קורא מספרו בעקבי פרשיות של דודי היקר והגאון הרב ירחמין יעקב דושינסקי, מחזור שני של דברים על פרשות השבוע. אני קורא את המאמר השני שיש לו, הדבר השני על פרשת בהר, ואנחנו רואים את ההסתכלות הרחבה העמוקה ההיסטורית שלו, איך הוא חי את ההיסטוריה ואיך הוא מוצא לרמוזים בתוך חילופי אותיות בתורה. הכותרת, העולים בחומה. העולים בחומה, פירושו אנשים שמתנגדים כאילו לחומה או רוצים להפיל אותה. זה ביטוי. עכשיו, הוא עושה כאן דרשה מאוד מעניין, משהו מאוד מעניין. כתיב, יש כתיב וקריא. וקם הבית אשר בעיר אשר לא חומה. כתוב אשר לא חומה. זאת אומרת, שלילה. There is no wall. אין חומה. בית בעיר אשר אין בה חומה. ואילו הקרי, יש בתורה הרבה פעמים קרי וכתיב, אפילו המילה הראשונה, בראשית. אנחנו לא קוראים לא את האלף ולא את היוד. כי אם אנחנו קוראים אותם, אז זה ברא-א-ש-י-ת, או ברא-א-ש-י-ת. זאת אומרת, יש קרי וכתיב כמעט בכל מילה, אבל יש במיוחד מילים שאנחנו קוראים אותם לא כפי שכתוב. אז אם כן, יש לנו כאן, וקם הבית אשר בעיר אשר לא חומה, כתוב באלף, אבל צריכים לקרוא את זה במשמעות של וו. הקרי הוא אשר לא חומה. אומר הרב, וקם הבית אשר בעיר אשר לא חומה, ויקרא קפה, ואילו הקרי הוא אשר לא חומה. זה בעניין אחר לגמרי, בעניין מתי הרי חומה. עכשיו הוא מוציא את הדרש מתוך ה... הוא בעצם יוצר כאן מדרש נפלא היסטורי. במשך 40 שנה, הוא מתכוון מ-1870, שבו הייתה מפלה גדולה לצרפת על ידי גרמניה, עם אח שימם. אחרי מפלתו של נפוליאון השלישי, הכריזה צרפת על נקם ושילם במשך 40 שנה, מ-1870 עד 1910, קצת אחרי זה. ומשהגיע מלחמת העולם הראשונה, והם ניצחו בסוף, אחרי הרבה שנים, עשו באמת נקם בגרמניה. אבל לאחר מכן קפאו על שמריהם, ובמקום לשמור על ערנות וכוננות, הסתפקו בכך שבנו להם חומת מגן, קו מז'ינו הידוע. שהיה איזה קו של חומה מצפון, בצפון של צרפת. וישימו את מבטחם בחומה, אולם חומה זו לא עמדה לה לצרפת בימי מלחמת העולם השנייה, ועם הטנקים הפנצרים שלו, היטלר כבש אותה באף. זה אשר חושב כי יש לו חומה הראויה לבטוח בה, אשר לא בבב חומה, יבוא היום ויבחח אשר לא חומה, כי לשב בטח בחומה. עכשיו תראו איזה יופי. במשך יותר מ-20 שנה, זה כבר באמת, הוא מתכוון ל-19 שנה של 148, אבל בעצם זה קצת יותר. מ-1948 עד 1967, ניצבה חומה באמצע עיר קודשנו, וחסמה את הדרך בפנינו, ומנעה גישה שלנו לשרדי מקדשנו. חשב מלך ירדן, אשר לא חומה, יש לו חומה, חומה זו תוכל לחצוץ לעולמים בינינו ובין מקום קודשנו. אך לא כך היה, אשר לא חומה, החומה נפרצה, ואנחנו קמנו ועלינו אל מקום מלכות בית דוד. אנחנו השבת, פרשת באה בחוקותיי, זה השבת שהיא ערב יום ירושלים. איזה יופי, כמה מתאים המאמר הזה. רק זה אשר יודע, אשר לא חומה, כי אין להישען על עצים ואבנים, כי אם על אבינו שבשמיים, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל, הוא אשר לא חומה. ככתוב, השם סלעי ומצודתי, מגיני וקרן אישי משגבי. פנטסטי. אוקיי, עכשיו שאנחנו ממש בימים אלה, תשפ"ג, כרגע יש לנו מלחמה שנקראת חץ ומגן, מגן וחץ, אז אנחנו מבקשים שכל חיילינו יחזרו בשלום, ושהחומות השונות שיש לנו, שמגינות עלינו,
תהיינה לא רק אשר לא חומה, כן? זאת אומרת שאנחנו נפתח בהשם שהוא החומה שלנו, ואז גם הלא חומה, כל הפטנטים האחרים שעוזרים לנו להתגונן מפני הפצצות של האויבים, יהיו לנו גם כן לחומה. כל טוב והרבה הצלחה, ושכולם יחזרו בשלום.